שלום וברוכים הבאים לעוד פרק של פודקאסט תהיה על המכות הפודקאסט היחיד בארץ שבו מדברים ברצינות על מכות וכאילו וגם היחיד בעולם שזלזל בסיכויים של אי אשריי לזכות באליפות הנשים של nxt מזל טוב איו תודה. השבוע. השבוע יש לנו הרבה דברים לדבר עליהם nxt in your house כל התוכניות השבועיות מתכוננים גם לבקלאש וגם ל-AW Fighter Fest, שזה לא פי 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 פי, אבל זה כמעט מה קורה שאולי גרצנשטיין. כמעט בסדר גם אני אספר אברמי ובואו נתחיל יש הרבה על מה לדבר. יאללה מכות. טוב שאולי. כן. אז איך עבר עליך השבוע המחצות של אני יכול לעזור לך? מה אתה רוצה לדבר איתי על רסלינג? כנראה. אתה לא רוצה לגוון קצת? בוא נדבר על פלסטיין 5, נחשף העיצוב החדש, מה אתה אומר עליו? שמע, מזעזע, מה זה החללית הזאת? לא... כן, לא, תשמע, אני עוד לא יודע אם אני אוהב מה, את זה או מה, אני ארכוש לא, דבר יודע... כזה? תגיד לי, אין לי על מה לבזבז את הכסף? אתה ספציפית לא חזק אבל בקונסולות כבר, זה לא... על זה אני אקנה לא את הקונסולה, אין בעיה, בסדר, <laughs> אם זה <laughs> הדיבור. יפה, אז עבד <laughs> לי. <laughs> כן, טוב, שמע, הרבה דברים קרו השבוע ברסלינג, זה... בוא תזכיר לי מה, אני לא, לא זוכר כבר. אז בוא נזכיר לך ולכל קהל המאזינים את כל השבוע שהיה, אבל אנחנו נתחיל כמובן, כמו המנהג. ב... כמו ב-PPV שהיה, שזה היה NXT in your house, קצת נוסטלגיה. ותשמע, לדעתי היה אירוע מצוין, מה אתה חושב? טייק אובר לא יכול להיות לא טוב. נכון. נכון, אמרנו את זה גם שבוע שעבר. אנחנו נגיד את זה שגם... כל שבוע ואנחנו נגיד את זה כל פעם שיהיה טייק אובר, טייק אובר לא יכול להיות <laughs> לא טוב, אין דבר כזה. זה לא, זה לא במתכונת. תשמע, הוא, לא, הוא לא היה פסיכי. טייק אובר לא יכול להיות לא טוב, אני לא אומר שהוא היה הכי טוב, הוא לא לא טוב, הוא היה מסקיע. טוב, הוא היה אפילו לא יותר מרק טוב. בוא, בוא נפרק אותו לחתיכות. בוא נפרק אה, אותו. דבר אחד אני רוצה טוב. להגיד לך, אם כבר שקולע זמן, אז כן. זה ה pvv השני אחרי מוני אינדבנק, כאילו השני ברצף בעצם, שהוא פחות משלוש שעות, שעתיים ורבע, ואני מאוד אוהב את זה, אני מאוד אוהב שזה קצר. גם לא מתלונן. נכון, זה כאילו, הוא קצת מרענן, אפילו טוב. זה נותן לך זמן לתכלס, וזהו, לא צריך את כל הבלגן ולהאריך קרבות אובר, וכל מיני דברים ש... אז ירדנו, אז אתה אומר שעכשיו אנחנו ירדנו מ-10 שעות של רסלינג ושבוע ל-8, יפה. 9 בערך. כן, תשמע, זה עדיין היה קשוח האמת, אבל בשביל זה אנחנו פה, אנחנו נהנים מזה, אין מה לעשות. זה כן שותה את כל החיים האישיים, אבל אין מה... זה. מה זה חיים אישיים היום? זאת שטויות. טוב, אז ככה. אנחנו נדלג, לצערי, על הפרי וומן woman, טקטים, match, כי הוא פחות רלוונטי לסיפור הכולל, אז אני מצטער שאנחנו ככה מבטלים אותו, אבל לא נורא. ונעבור ישר לפין בלו, שניצח את דמיאן פריסט, בקרב טוב של השניים. תשמע, אני, אני נהניתי, איך אתה אהבת, איך אתה אהבת. אתה אומר שאהבת. כן, היה בסדר, כאילו זה היה אחרי קרב שני. תקשיב. חיינה. אמרתי את זה בעבר, אני אגיד עוד פעם, כי חשוב לציין את זה. החזרה ל-NXT עשה לפין בלור רק טוב. אתה לא מרגיש שהוא הולך לאיבוד, אבל? כי... אני חד משמעית מרגיש שהוא הולך לאיבוד, ויותר מזה, אני די... ראיתי כבר כיוון, אתה יודע, שלוקחים אותו לאליפות ה-UK, NXT, UK Championship, נכון. נגד וולטר, אני לא יודע איפה... העלילה הזאת הלכה לאיבוד בדיוק, כן, זה פשוט אמרו... אולי אולי <laughs> בהזדמנות אולי בהזדמנות ומפה לשם עברנו לדמיין פריסט עכשיו היה אחלה אתה יודע פיוד נחמד. היה סביר. קרב טוב היה קרב נחמד מאוד. <laughs> עכשיו בוא נראה אם הוא עדיין הולך לאיבוד או שהוא מגיע אתה יודע מתקדם לאנשהו בעלילה בNXT. לפ... תראה לפני באמת שנמשיך את הסיפור של, של פין בלור, היה דמיין סיפור פריסט. סיפור יפה. ש... שהיה מאוד מעודד מההופעה שהוא נתן ולא עניין אותו כל כך הפסד, כי המטרה שלו הייתה. מה שנקרא לקדם את השם שלו ולבנות מוניטין. סודק לחלוטין. ואתה חושב שהקרב הזה עשה לו את זה? לא. ממש. לא? ממש. באמת? זה לא היה קרב טוב שלו? זה מספיק, זה... תשמע, זה היה קרב טוב, כן? אבל מה, זהו, אתה עשית את שלך בקריירה, אתה אומר, זהו, השם שלך... לא, הוא אמר שזה בדרך, אתה יודע, לגדולות. טוב, אני בא להוריד מהאנשים, אני לא בא להרים להם עכשיו, כן? הכל בסדר. תשמע, יש לו דבר ראשון, אני חייב להגיד, לא נראה לי, אמרתי את זה פה ב-37 פרקים, יש לו קול מדהים. וואו, יש לו קול של איש, כן, זה בשלמות. ואני אגיד לך עוד משהו שאני ככה, נפל לי האסימון. אני רואה את דמיאן פריסט, ואני פשוט רואה את ברן קורבין הבא. הלוואי שלא, קורבין איש טוב. הוא מאוד מזכיר לי את קורבין בימיו ב-NXT. ואני מאוד מפחד וזה... שזה פשוט, פחו, פשוט קורבין עם קול יותר רלוונטי. תשמע, הקול של קורבין, לא של קורבין, של דימיין פריסט, פשוט מדהים. הצחוק <laughs> שלו גם, הצחוק. וואי, הצחוק לא... מצוין, מצוין, מצוין. זה של דבורי התראות מסרטים מצוירים, אפילו <laughs> לא <laughs> ממציאות. <laughs> <laughs> כן. יפה אתה עושה את זה. גם הולך לי טוב כי אני צרוד עכשיו אז זה כאילו. מגניב. My name will live forever. טוב עכשיו נמשיך לפין בלור I'll get all the woman with his accent. פין בלור ניצח בNXT אחרי שהוא ניצח את פריסט הוא ניצח את קמארון גראנס ב-NXT וסימן את אליפות צפון אמריקה של כיף פלי. לפני שנדבר על כל העניין של כיף פלי שניצח גם את גרגנו שזה גם הפתיע אותנו. אותי לפחות, אני חושב שגם אתה הימרת על גרגנו. אני רוצה לדבר איתך על פין בלור, זה צעד נכון לו ב-NXT בתוך כל המכלול הזה? איפה וולטר? לא הבנתי, מה הלו"ז? בהנחה שוולטר בבידוד כרגע. שמע, עזוב, יודע מה, בואו לא נסתכל על וולטר. הוא מכוון סוף סוף לאליפות, משהו שהוא נראה לי, נראה לי מאז שהוא חזר ל-NXT הוא לא עשה, וכבר אמר זמן. Okay. Uh, אז uh, אני מעריך את הצעד, זה התקדמות, זאת התקדמות מסוימת מאיפה שאנחנו נמצאים כרגע, אז אני זורם על זה. Uh, אני אגיד לך מה כן מפריע לי, לא, לא, לא הכי מפריע לי, סתם מעניין אותי. ממה שאני מבין, נכון להיום, פין בלור הוא פייס, נכון? נכון. לא אמור להיות פייס, אני לא זוכר שהוא עשה פייסטרן רשמי. אני חושב הוא... שפשוט... ביום בהיר, ביום בהיר אילים אחרים תקפו אותו, וזה מה שעשה אותו, יא אני פייס. כן, uh, זה קצת מצדני, אני מבין מה אתה אומר. ואני אגיד לך למה אני שואל, בגלל ש... שוב, uh, יכול להיות דבר כזה שיהיה לנו פיוט של פייס עם פייס, קיים, כן? הנה, היה לנו עד לא מזמן כתלי נגד uh, uh, ידידנו הגדול. דומיניק דז'יקובאק. בדיוק. ו... זה משהו שכן יכול לקרות, אבל... במיוחד עם כיפלי שעושה את זה טוב, אני חייב להגיד. אבל, אבל, כן, בדרך כלל, היל נגד פייס, משמע, אם הבן אדם פייס, מה שזה נראה כרגע, הוא יקבל פיוד אחר. לא יודע, שוב אני שואל, איפה וולטר? סתם. יכול להיות שפין בא לו הוא טווינר, זאת אומרת שהוא בין היל לפייס, ולכן הוא יכול לעשות בגדול מה שבא לו, ואיזה פיוד שהוא רוצה. ויכול להיות שזה עניין כאילו מקצועי, ואז ילכו, ישחקו על הקטע הזה שזה, אני מעריך אותך, אתה מעריך אותי, איזה קרב יהיה, ובאמת oh. יהיה קרב טוב, אני מאמין, בגלל שבאמת מדובר, שני מתאפקים מצוינים, מהטובים שיש בברנד, אולי ב-WWE בכלל, ואני כן חושב שזה יהיה אפיוט, בבית אגב, אפיוט של שלהם הפיוד. כבר כמה חודשים in the making, מאז שיצא הגיף המוצלח הזה של בלור, עומד בצד של הזירה ועושה את הקטע הזה עם האקדח אצבעות. ופשוט כית' לי עולה ככה בחברים, כמו בסיוטים שלו. סתם שתכיר כאילו, אפיוד מתחיל, התחיל כבר אז. הבנייה כבר החלה. מאורו הוא לו, מחכה להגיד, several months in the making. נמשיך לקרב שלוש, אם כבר כיף לי, אז אנחנו נמשיך איתו. הוא מנצח את ג'וני גרגנו, ואת הספקטיות שלנו. היינו בטוחים שגרגענו, הם השינוי דמות, הילטר, נניינים, הולכים לנצח, לא. קיבל בראש, הפסיד, למרות שהוא היה אמור לנצח בכל דרך אפשרית בקרב הזה, זאת אומרת, התערבות, וצעדים מלוכלכים, וכל מיני דברים. והפציעה שהוא עשה לכיפלי. והפציעה בעין. וזה כאילו... שהוא מתאבק מתחת לבית שלו. <laughs> כיפלי, הייתי בטוח שהוא יפסיד פה, והוא ניצח. ודבר ראשון אני שלא הבין לא נכון אני מאוד שמח אני לא יודע כאילו מי שמאזין לפודקאסט יודע שכיף לי הוא מאהובים עליי היום בכל ה-WW הדבל ואני מאוד שמח שהוא שמע, ואני מאוד שמח שאפיוד הבא שלו זה פין בלו עכשיו אני רוצה לשאול אותך אני בעד איפה אתה בכל הסיפור הזה אני רוצה לענות לך. אני, אני, אני לגמרי בעד אני כבר אמרתי. זה זה נראה כמו כיוון טוב. <laughs> שאלה מה הם יעשו איתו. תשמע עכשיו... לארץ, לארץ זה יכול. לא, ברור. אבל, אבל לא, לא, לא חושב... מאמין שיארץ, שוב כן. אנחנו מדברים פה על NXT, כן הכל בסדר, אני לא... אין לי חששות. עכשיו אני רוצה לשאול אותך אם הפתיע אותך בכלל כל הסיפור הזה, שבאמת גרגענו הפסיד, שהיינו בטוחים שהוא ינצח, זה משהו שהפתיע אותך, זה תפס אותך בהפתעה או שאמרת? בסדר, קורה. אני מנסה לחשוב, זה לא שזה לגמרי הפתיע אותי, אבל... תראה, זה כן הגיוני שהטייטל ריין שלו יהיה טיפה יותר ארוך לכיסלי. הוא לא, הוא לא היה אה, כל כך ארוך עד עכשיו, לסיים אותו כל כך מוקדם אה, נראה לי קצת מוזר. אז למה אה? אה, זרקו עליו את גרגנו בשלב כזה מוקדם? זאת אומרת, אתה יכול לזרוק על גרגנו אומר. בסוף. אולי אפילו דבאי יהיה אנדרטקר, לא יודע. צ'מפה. בוא נראה לאן זה יגיע. באמת מעניין, ומה, בוא נצטרך למה שהוא אומר. D.I.Y. היו על תקן ג'וברים בטייק אובר האחרון, כן? כנ"ל גם תומאסות שמפה. אנחנו נגיע, אנחנו נגיע לשם פה. שניהם אמורים להיות המובילים היום, אבל קטונתי. זהו, אז אנחנו נגיע לזה ונדבר על זה, אבל אני רוצה לשאול אותך קודם כל, מה הניצחון הזה אומר על כפלי? זאת אומרת, הוא מחסל כל מי שבדרכו, ממש מחסל, יוצא ממש אובר. אפשר ממש להגיד שהוא שהוא לימיטלס. ולנו אין מה לעשות, חוץ מ... דובסקין איס גלורי. איך אתה אוהב את זה, אה? תשמע, זה... אתה הרמת לי. זה נכון שהרמתי לך, וזה נכון גם, כל מה שאמרת, באמת הוא לימיטלס. ואני פשוט, לא יודע, אני אף פעם לא אוהב את הביגמנים האלו, שלא אמורים לעשות דברים כאלו, ואיתו זה ממש מרשים, ואני מת על זה. אתה אומר שטויות. לא, אני לא אהבתי את זה. אני שם לב, לא, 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 ספיר. אני שם לב בזמן האחרון שאם יש משהו שעושה לך את זה, נהיה את טווינסמיק מן. <laughs> <laughs> מה שעושה לך את זה היום זה לגמרי <laughs> ביג מנים. אם זה כסלי, אם זה אוטיס, אם זה, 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 אתה, אתה לא עובד על אף אחד. <laughs> הם גדולים פשוט, הם מה לעשות, תרתי משמע. <laughs> <laughs> טוב, <laughs> äh, ככה, ב-NXT, אנחנו מזכיר לכל הצופים והצופים החדשים, כשיש PPV, אנחנו מדברים על ה ppv אבל רואים שהובילו לאחר מכן בתוכנית השבועית הרלוונטית, וב-NXT, ג'וני וקנדיס ניצחו בדרך לא דרך את לי uh, ומי האם שמאור אורנה לו כל כך רצה לקרוא להם טים uh, ימיטלס, שזה דווקא סבבה, זה נחמד, טוב, זה חמוד. טוב. Um, ובגדול זה... נאמץ את זה. <laughs> <Okay. laughs> ימיטלס. תשמע, <laughs> זה היה אחלה קרב, זה היה קרב מאוד מבדר, מכל העניין של המיקסט uh, טקטים אני לא מת על זה בדרך כלל. אני חושב, אני, חושב או... אני, אז יפה, אז אני חושב שזה היה דוגמה מצוינת איך uh, מיקסט טקטים מאץ' אמור להיראות. <laughs> יפה. כל האלמנטים שיכולים לבוא לטובה, לידי ביטוי בקרב כזה, הם ביצעו אותם. לגמרי. לגמרי, ואני חושב שבנו שם את הדמות של גרגנו עוד יותר. כי מה שקרה בסוף הרי זה שכיפלי בעצם מעך אותה. ברור, עם הפיניש עכשיו. אבל מה זה מעך אותה? והוא ניסה לעזור לה, וגרגנו במקום זה, לקח את האופציה לנצח וחגג עם קנדיס לריי, שהיא אשתו אגב, שנמצאת ב-10 אחוזי הכרה בערך, נכון? לא, גם את ה-10 אחוזי הכרה... אתה לוקח? הם פשוט יצאו החוצה עם כל טיפת האוויר האחרונה שנשארה בגופה. זה היה קצת מזעזע אפילו. היא נראתה כמו בובה על מריונטה, מה? כן, זה היה... תשמע, דבר ראשון, כל הכבוד לה. על המשחק, דבר שני זה היה מזעזע. אוי זה היה מצוין, ספיר, מהדברים האלה אני נהנה. תראה לי יותר את קיסלי מוחץ בחורות ככה. תשמע, והוא היה נורא, אתה יודע, רימורספול, הוא היה נורא חלק טוב. אשתגי קוולטי. אוי אוי אוי, שמע, השאלה אם זה מה שאנחנו הולכים להמשיך לראות, את גרגן הוא מעדיף ניצחונות על אשתו. בוודאי. בוודאי, אין פה שאלה אפילו. אז זה הדימות שאנחנו הולכים לראות של ג'וני גרגנו? לגמרי, והוא עושה אותה מצוין. תשמע, יש לו פרצוף של שמוק, אין מה לעשות, כן? <laughs> <laughs> יש לו, <laughs> יש לו פרצוף... יש, אתה יודע מה, מה המתכונת המצוינת בשביל להיות היל מוצלח? נו. No. פרצוף של של עכבר כזה, של עכבראש כזה קצת, שלא <laughs> לא שהוא נראה רע <laughs> חלילה, כן? לא לזמזק. כל המאזינות עכשיו צועקות <laughs> עליך. אבל שיש איזה תווי פנים, הנה סתם לצורך העניין, אני עכשיו באתר של ה-WWE ואני רואה את התמונה של לי, משליך ככה את גורגנו ותפסו אותו בהבעת פנים כזאת, לא יודע, מזכיר לי מכרסם מסוים. ולא זכור לי בן אדם כזה מאז מיז, ואתה יודע כמה אני אוהב את מיז, אבל הבן אדם, יש לו תווי פנים של מכרסם כזה, של איזה בולדה כזאת. אני מבין מה אתה אומר, אני מבין מה אתה אומר. כן, זה בגדול מה שניסיתי להגיד בזה שיש לו פרצוף של שמוק, וזה נכון. שמוק, וזה מעניין. מתפרש כמכרסם. לא יודע איך נראה השמוק שלך, אבל בסדר, נגיד. טוב, משם, משם, עברנו להפתעתי לפחות. מקרב ה מגרש חנייה, אפשר לקרוא לזה? אפשר. האליפות ה-NXT, אדם קול. נגד ולווטין אינדרים, על האליפות, כמו שאמרתי. קרב בסדר? כאילו, אני לא, את לא התלהבתי, אתה מסכים איתי? אני אגיד לך משהו. אהבתי את ההתערבות של לומיס. נכון. אהבתי את, את הסיום של הקרב. הייתה מאוד נחמדה. <אז> <אז> והכי, הכי הרבה אני אהבתי את התוצאה של הקרב. שאני כבר ממש פחדתי שהיא לא הולכת לקרות. בחיי <אז> שפחדתי. <אז> למה פחדת? כי אנחנו לא מדברים פה על A.W. ולא מתאים ל-W.W. לתת פה לבן אדם, אמנם אה, אה, זה לא היה, אתה יודע, ממש אה, כרוני כמו מה שאמרו, מה שעשו לקודי, שיותר הוא לא יוכל בכלל אף פעם כן. להאבק על האליפות A.W. אמרו ספציפית, כל עוד האליפות אצל אדם קול יותר וואל וטינדרין, לא יוכל לדבא, לקבל טייטל שוט. תשמע, איך שזה נראה, זה יהיה לתמיד, כן? <laughs> כאילו כן? <laughs> <כי הוא laughs> אדם קול <כל> בדרך <laughs> לרין... של ברונוס ומרטינו. הוא ייכנס ל-all of עם האליפות הזאת. יכול להיות מאוד. גם האליפות ייכנס ל-all of כן, כן, זה מאוד הגיוני. עוד מעט תחליף אותה, יוניברסל NXT. רגע, אז לא הבנתי, אז אתה שמח מהתוצאה או לא שמח מהתוצאה? אני מאוד שמח מהתוצאה. אוקיי. אני, אומנם יש אנשים שהייתי רוצה לראות אותם מחזיקים את האליפות, לא נתחיל להרחיב עכשיו. בדיוק מי הייתי רוצה לראות uh, מחזיק את האליפות, אני אגיד את זה ככה, רובם כן החזיקו את האליפות כבר פעם אחת, משמע הגיע הזמן להתקדם מעלה מעבר לאליפות נקסטי. Uh, uh, דבר שני, אני חושב שהטייטל ריינג' של אדם קול משתבח עם הזמן. כמה שהוא שומר uh, את האליפות יותר זמן, זה בא לטובתו וכאילו מספק לו עוד חומר. לרכב עליו, לא שהוא צריך עוד, כן? תן לו שבוע של... בדיוק, הוא ידע לעשות את העבודה. אבל אני חייב להגיד שאני לא מסכים איתך בזה. כאילו, אני חושב שכל המוסיף קורה בנקודה הזאת. אוקיי, אז הנה, עוד... כאילו, לא תשמע. יש מקרים מצערת שאנחנו לא מסכימים על משהו. עכשיו, זה מוביל אותי לשאלה הבאה. עד עמקול... אותי לתשובה הבאה. <laughs> נכון כנראה ב-NXT אדם קול ניצח את דקסטר לומיס. דרים עוד לא יצא מהתמונה גם בא לתקוף את האנטיסטיזרה. קריון קרוס פתח חזית עם אדם קול זאת אומרת סקרלט בורדו יצא החוצה. שמה שעון חול על הזירה מול uh, אדם קול שנשאר לבד ושמח ש... שהוא ככה ניצל מהריקושטים. זה היה ענק. זה באמת היה רגע יפה מאוד. שקול גם מחבק את האליפות וכזה חושש, זה, זה באמת היה רגע יפה, אממ, מאוד מאוד סינמטי. ולאחר כן. שקרוס חיסל את צ'מפה, האם זה הסוף הריין בעצם של אדם קול? טוב, אני, אני, אני כבר לא יודע, אני, אני באמת לא יודע מה להגיד לך כבר. הבן אדם, נמאס לי להאמר נגדו, אתה יודע. האמת <laughs> <שמה, שכן. רוצה, laughs> אני רוצה מאוד להגיד לך כן, ש... כי... זה היה מאוד מושקע כל הקטע עם השעון חול, ואני לא מאמין שהיו עושים את זה סתם ככה בלי... אה... עזוב את השעון חול, כל, ה, כל הדמות של קריון קרוס היא אחת המושקעות שראינו בטלוויזיה של WWE כבר הרבה זמן. נכון. אה, כאילו כדמות חדשה, השנייה לה זה הפיד, נגיד לצורך העניין. אה, אז לא יודע, אני, קשה לי להאמין שאחרי שני קרבות גדולים הוא יפסיד. ועוד על האליפות. אבל מצד שני... הטייטל ריינג של אדם קול. אני לא חושב שהטייטל ריינג של אדם קול הוא בסיכון מסוים לעיבוד הרלוונטיות או משמעות אה, עוד שנה, שנתיים, חמש שנים מהיום, אני חושב שזה עדיין יהיה מהריינים הארוכים ביותר שהיו, אם לא הכי ארוך, לתקופה מאוד ארוכה. כי זה בסופו של דבר אליפות NXT. נכון. ובן אדם שמחזיק בשנה, זה קצת חריג. וחריג לחיוב, כן, אבל חריג. אז כן, אני חושב שכאילו גם אם הוא מפסיד את האליפות עכשיו, אתה רואה שלא עשה לא כבר. נכון, אז, אז אני לא חושב... לא, זה ברור זה שלא, זה ממש לא, לא יפגע בו. Okay. תראה, זה, זה שאלה, זאת שאלה מה יהיה איתו אחרי שהוא יפסיד את האליפות. כי זה לא נראה שהרוסטר הנוכחי של NXT, ואני לא מדבר על החדשים, אתה יודע, על קירין קרוס לצורך העניין, אלא okay. גרגנות, צ'מפה, אדם קול, זה לא נראה שדחוף להם. או לקריאיטיב להעלות אותם כבר למיין רוסטר. כאילו באמת הם רואים, דיברנו על זה, כאילו הם באמת רואים את עצמם נשארים כל הקריירה שלהם להקדיש אותה ל-NXT. אני מסכים שככה זה נראה, אני לא מסכים שזה מה שצריך לקרות. כי אני לא יודע מה אתה חושב, אבל נגיד, הקרב של צ'אמפה נגד קריון קרוס, דבר ראשון זה היה סמאש, כאילו פשוט חיסל אותו, פתח לו את הצורה. דבר שני, זה צעק לי מיצוי. כאילו, הרגיש לי שדי, מיצינו את תומאס הצ'אמפה פה, הוא יכול להמשיך בדרכו. עצם העובדה שהם נכנסו לפיוד הזה, זה כבר מה שצעק לך את המיצוי. ודיברנו על זה כבר בתוכנית הקודמת. אה, אתה כבר היית באותו רגע, לא זה, לא, זה לא באמת היה פיוד, משהו רציני, כן, זה היה, אתה כן, יודע, לא... באת לתפוס תקן של ג'ובר. לגמרי. פאקינג צ'אמפה. זה כאילו, לא היה לי ספק בכלל שהוא יפסיד. וזה אוטומאסו צ'אמפה. זה לא היה, היה בדי... נטו לקידום קיריון קרוס, לא שום דבר מעבר, לא לבנות פה איזה פיוד מעניין או משהו, כן? אז, אז זה לא אומר כאילו די, חלאס, בוא, בוא נעלה אותו לפני שזה דועך קצת כל הסיפור? כי כרגע זה רוא... נראה שזה דועך. זה אידך, אלא אם כן, אתה יודע, ברגע שאתה מגיע לאיזה מעמד מסוים כמו אוטומאסו צ'אמפה, אלא אם כן אתה לא נשאר בתמונה של האליפות הראשית, זאת תהיה דעיכה. נכון. לא, אבל תראה לומר, את גרגנו, זה לא, לא, לא בתמונה מתכוונים, אם אנחנו לא מתכוונים להחזיר אותו, לפחות להחזיר אותו לתמונה של אני לא אומר לך להביא לו את האליפות, אבל להחזיר אותו למיין איבנט, להתחרות על ה-number 1 contendership, על האליפות עצמה, אם זה לא הכיוון, אז אנחנו לגמרי מדברים פה על דעיכה, כן? אבל גרגנו, נגיד... פור של, אתה יודע, סטייל קריאן קוס כמו שהוא קיבל עכשיו, לנצח mm -hmm. שמות כמו uh, uh, צ'אמפ, uh, כמו גרגנו, סליחה, או קית' או מטרידל שכבר לא רלוונטי, יאללה, אדם קול, לא משנה. הוא לא, זה כבר מאחורינו, כן? עברנו את זה. הוא כבר איתם בליגה. עכשיו זה נטו, אתה יודע, תארים. נכון. אבל שוב, תראה את גרגנו, הוא לא רץ על האליפות הראשית, אבל הוא, אתה יודע, הוא הומצא מחדש. הוא כאילו בא עם משהו, הוא לא מרגיש לי שהוא צריך לעלות כי יש לו דברים לעשות עכשיו. אתה שני צ'מפה, הפסיד לגרגנו, מאז שום דבר לא השתנה. כלום, אנחנו שנינו חשבנו שיהיו לזה השלכות משמעותיות על, על הדמות שלהן בעתיד, אז לגרגנו הייתה השפעה. אבל צ'מפה נשאר אותו צ'מפה, והוא... כמו שזה נראה, אני לא יודע אם, אם הוא הולך לעשות משהו יותר מ... אתה יודע, להיות במידקאט הזה. להישאר, אולי צ'מפה הולך להישאר, אולי הוא הולך להישאר הקריס ג'ק של אניקס טיב, להיות, אתה יודע, שם. מאוד גדול, שיקדם צעירים. בוא נקווה שלא. אוי ואבוי, או או בוא, בוא ולשאל. אבל אה, זהו, אז ב, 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 מה שנקרא בנימה הזאת, האופטימית משהו, נעבור למיין איבנט, שאני אהבתי, שהוא המיין איבנט, כי כמו שאמרתי גם בפרק שעבר, זה הקו שאחרי חיכיתי לו. מדובר בשרלוט נגד יו שיראי, נגד ריאר ריפלי, על אליפות הנשים של NXT, טריפל פרט מאץ', מצ מצוין. אני ממש נעליתי מהקרב, ממש נעליתי מהקרב. עכשיו, לא אנחנו חשבנו, תיגם. חשבנו שאין סיכוי שיהיה או שראיתי כך. אמרנו... אבל בגלל, ש... בגלל, ש... בגלל, ש... ש... בגלל שחשבנו שהיא לא תיקח, וזה ידוע הרי שצוות הקריאיטיב מאזין לנו <laughs> בדרך קבע <laughs> לתוכניות, <laughs> לפודקאסט. <laughs> <laughs> נכון, נכון. <laughs> אמרו, בוא נעשה קטע. <laughs> באנגלית, <laughs> כמובן. נתנו לי אושיראי, היא לא, חבר'ה, אני מגלה לכם עכשיו חד וחלק, כי לא הייתה אמורה לזכות, זה נטו בגללנו. ואנחנו ידענו, ואנחנו ידענו שאנחנו נלכלך עליה ככה, וזאת תהיה הסיבה שייתנו לה את האליפות, ואנחנו רוצים בטובתה, ובגלל זה אנחנו היינו צריכים ללכלך עליה. בגלל זה אנחנו מלכתים גם על זה. אושיראי, את יכולה, את מוזמנת להודות לנו עכשיו במייל בעברית. סיבכת אותה, היא עכשיו רק לומדת אנגלית, אתה... טוב, תשמע, בכל הברנדים שאנחנו מסקרים, כפודקאסטי על המכות, האלופה הראשית היחידה שהיא לא יפנית, היא ביילי. יש לך את אסקה ברו, איר שירה היא ב-NXT, היקאו רושידה ב-Dynamite, ב-AW. וביילי, בסמקדאון. <laughs> אז, אז זה כמה מה כמה את צריכה להיות גרועה כדי לגרום לי לאהוב אותך פחות מכל היפניות. תשמע, <laughs> אני מת על היפניות עכשיו, אני חייב להגיד, ו, וזה רק מראה. היא מה... אושרה היא או שיראי די שוברת את הסטיגמה, אני חייב להגיד לך, אני דיברתי איתך על זה כבר. הפרומו שהיא דווקא, דווקא ב-NXT אה, האחרון, היה מצוין. תשמע, אני חושב שהיא... ולדעתי זה היה סימן, זה היה ממש כאילו סמל. איך אמור לראות פרומו, עזוב אה, שהוא היה נראה, אתה יודע, אה, אה, מוזר, נאז, הקולנועי כזה כמו שאתה אוהב, שזה, אתה יודע, לא בן אדם בא, לוקח מיקרופון, מתחיל לדבר, אחרי 1, 2, 3, 4, מלכלף, זה היה יפה. והיא, והיא דיברה כמובן ביפנית, ונתנו ונת, לנו סאבטייטלס למטה שנבין, והיא יכול... אמרה האמת, האמת שהיא דיברה לעניין. ואתה יודע, בסוף גם לדפוק איזה משפט באנגלית, כי בכל זאת, אנחנו, היא רוצה להפגין קצת יכולות. אני חושב שככה, בן אדם שדובר בשפה זרה, צריך לחתוך פרומו. אני יכול אה, גם להסביר לב לב לך... שמת לה לב לחתוך פרומו גם, אגב? <laughs> אני יכול גם להסביר לך למה, למה, למה אתה אוהב אותה יותר מאשר שאר הדמויות היפניות שכרגע מובילות. הכניסה ו... שלה. חוץ מהכניסה שלה, הסיבה היא שהיא טיפה, אפילו הרבה יותר, רואים בהאבקות שלה, שהיא מושפעת מהמערב יותר, זאת אומרת, יש לה השפעות של ג'ף ארדי וריי מיסטיריו. מצוין. וכל מיני, כאילו, כאלו ש... רי מיסטיריו, איך הגעת לזה שהיא מושפעת מריי מיסטיריו? מאור רנלו כל הזמן אומר שריי מיסטיריו הוא הרול מודל של... אה, אתה לא דיברת על ה 619 שהיא עושה כל הזמן? נכון, וגם ה 619 שזה חשוב. זה גם, יש לך עוד סיבות? זה בעיקר זה, בקפיצה שהיא עשתה, לפני שהיא קפצה מהגג, ב-in your house, היא עשתה כזה, אתה יודע, את הסימון של ג' לא יודע, אז מה זה כאילו מגניב ובגלל זה אני חושב שאתה יותר מתחבר אליה כי גם בלבוז גם בכל הווייב הכללי. היא הרבה יותר מאדמית. כל הגימיק. כן. היא הרבה יותר לכיוון המערב. ולדעתי בגלל זה אתה אוהב אותה יותר מאשר. אבל למרות הכל אבל למרות הכל היא כן מדברת ביפנית. נכון אבל היא יודעת להנגיש את זה זאת אומרת הקריאייטיב יודע להנגיש את זה. בדיוק בדיוק. החוכמה זה לדעת להגיש את זה. שהם גזענים וחשוכים. <laughs> ובזה היא קנתה אותי. מדהים. תשמע, אני שמח מאוד על השחייה שלה, זה באמת היה רגע יפה, עם הקונפטי וה... וכמובן, כשאתה אומר שחייה, אתה מתכוון לזה שהיא קנתה אותי. <laughs> שזה הרבה יותר חשוב מהאליפות המסכנה הזאת. תשמע, תשמע, זה יותר קשה, זה בטוח. אמ� כן, זהו, עכשיו, אתה כאילו, הבנתי כבר ששמחנו, ובאמת היה יפה. אתה רואה, אתה צופה כאילו ריין משמעותי איתה, או ש... לאן אתה הולך חושב שזה הולך להגיע? תראה, יש פוטנציאל. מאמין שיהיה ריין טוב. אתה ממשיך לתת לי שאלות, כאילו זה לא מובן מאליו שזה לא בידיים שלי, כן? זה הכל תלוי בקריאייטיב. אתה רואה את ריה ריפלי חוזרת לתמונה, או שהיא סיימה את הסיפור? וואו, אני לא יודע להגיד לך. בך אני לא יודע להגיד לך. אז בוא הייתי בטוח שאם ריה ריפלי עדיין בתמונה, זה יהיה הרגע שהיא תיקח את האליפות בחזרה. אני מופיע עדיין כמה קצר היה הריין שלה. אחרי כל הבנייה. זה היה, חביל. זה היה, בסדר, אבל זה ברור שזה נגמר איך שזה נגמר, לנוכח הנסיבות הקיימות, המצערות. כן. אה, אבל אני אגיד לך עוד דבר, לא מקובל להחזיר אליפות NXT פעמיים לאותו לא בן אדם. יש, יש כמובן מקרי קיצון, זה נטו, לא, כן, יש <laughs> מקרים ברור. יש מקרים, אגב, ב, <laughs> באליפות NXT לנשים, שרול פרי היחידה. אה, נכון. זה כן, האליפות אה, NXT לגברים, כן אה, החזיקו בה, שני מתאבקים פעמיים, וזה סמואל ג'ו ושינסקי נקאמורה, לא יודע מה הסיבה לזה. אה, צריך אה, שיהיה למישהו את הטייטל, החזיק את האליפות כמות פעמים, הכי אה, הרבה פעמים מכולם. צריך שלמישהו יהיה את הסטטוס טי. של להחזיק כן. את האליפות הכי הרבה זמן, בסדר. ובאותה תקופה החליטו, ראו לנכון שלא יהיו סמואל ג'או ושינסקי נקאמורה. אבל בגדול זה לא משהו מקובל. כאילו אליפות NXT זה נטו, אתה יודע, לסמן וי, להגיד, מיציתי את ה... את NXT קאם. אני הגעתי פה לתקרה, תמשכו אותי. סיימתי את המכינה, הגיע הזמן לעלות למיינו רוסטר יפה. כן, שמע, זה באמת ככה, ו... באמת יהיה מעניין לראות. עכשיו, אתה יודע, אני רוצה להגיד, לפני שנעבור לתוכניות השבועיות, שאני התחלתי ממש, אתה יודע, בתקופה האחרונה, להיות בצד של שרלוט ולהעריך את, את הגאונות שלה, כי פשוט כל דבר שהיא עושה, היא עושה מצוין. ואני לא חייב חי להגיד שאני... לא, כי פשוט שאני... אהבת על התמונה שלה בפרומ... בפרומ... בפוסטר של רסלמניה 36, אבל בסדר. <laughs> לא. חוץ מזה היא פשוט מצוינת ואני ונתגעגע לראות אותה אתה יודע עם מתפקות של nxt כי זה היה מאוד מרענן וזה באמת הקרבות שחיכיתי להן כל שבוע שזה לא קורה לי הרבה בקרבות בתוכניות שבועיות. Mm -hmm. אז, אז באמת קצת באסה אבל לא נורא זה היה ריין בסדר זה היה ריין נכון לדעתי. הוא היה מאוד מדויק והוא נגמר בזמן אני חושב שאם זה היה המשך טיפה יותר הייתי שמח אבל עוד חודש כבר הייתי פה מתלונן את זה ואומר טוב חלאס. אז כן. זה, זה מה שאני הולך להגיד. Okay. זה איתך? רציתי ככה לעשות send-off לשרלוט, okay. כי כרגע אנחנו נדבר עליה פחות. אני מקבל את זה. כן, אנחנו נדבר עליה היום, אבל מעניין כמה נדבר עליה בעתיד הקרוב. תאו, אז ברו. Um, בגדול, שבוע הבא אנחנו אמורים לראות את דומיניק ומיסטיריו ברו, את מיסטיריו uh, פמילי. זה עוד לא אושר, זה קריאה כזאת של סף רולינס. רגע, נבהלתי שחשבתי, חשבתי שאתה מתכוון לדייג'קובק, אבל בסדר. גם דומיניק דייג'קובק צריך להגיע לרו בקרוב, ככה אומרים, אתה יודע, מאחורי הקלעים, אז תחכה גם לזה, כי לדעתי יכול לתת אחלה השעור. אבל כן, דומיניק מיסטיריו ואביב צריכים להגיע לרו. אתה חושב שזו תהיה התחלת הקריירה של דומיניק בארגון? כאילו, לא יודע אם לעשות קרב מול בן אדם שניצח את לזנר פעמיים, זה הדרך להתחיל. בין כמה אבל... הילד? וואלה שאלה מצוינת בוא רגע נבדוק. <laughs> <laughs> נראה לי זה די רלוונטי. בוא נבדוק. עכשיו, שוב, זה... מדובר פה על חברה שבה פנדנגו ניצח את קריס ג'ריקו בדיביוט שלו מול 80 אלף איש ברסלמניה. אז, אז זה יכול לקרות, כן? לא הבנתי, אתה מזלזל בנאמבר 1 קונטנדר לאליפות זוגות ב-NXT? כן. אוקיי, מובן לגמרי. תשמע, זה, זה היה מביך, וגם הזכירו את זה השבוע, אגב, אחלה הדיבור של בריזנגו, אני ממש נהניתי מכל הסיפור הזה. אגב, לא הזכירו שזה היה קריס ג'ריקו שפנדנגו שהוא... ניצח. נכון, ממש מחקו את זה. <laughs> מה... <laughs> כאילו, באיזה, כאילו איזה קריס בנוע עכשיו או משהו. גם, אתה יודע, גם <laughs> ה... יותר גרוע, הוא בחברת ההאבקות מתחרה, <laughs> לא עלינו. תשמע, <laughs> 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 חוץ מזה, <laughs> כן. גם ב... במונטז של האליפות הבן יבשתית, ג'ריקו לא הופיע, והוא האלוף הבן יבשתי, שזה לא כל כך מעודד, אבל בסדר. לא, זהו, החלפנו אותו במיז. כן. תשמע, אז הבן של רי מיסטירי בן 21, <laughs> אז קשה לי להאמין שיתחיל להתאבק עכשיו, אלא אם כן זה אוסטין תיאורי. 21. סליחה, ופיט דן, באיזה שנה בדיוק הוא זכה באליפות? NXT-UK Championship לדעתך. יש yes, NXT-UK Championship. אמרתי גם אליפות וגם את הצ'מפיונשיפ. ויש להתאבק מול יוסף רולינס. מול hey, קהל hey, שלם hey, של 40 איש מהפרפורמנס סנטר, זה פסיכי. או אוסטין תיאורי בא לנפץ את התיאוריה. אשכרה. טוב, בוא נראה, בוא נראה. אולי, אולי הוא לא ייאבק ב... ברולינס, אולי הוא יצטרף אליו כמו אוסטין תיאורי. האמת שזה יכול להיות ממש מעניין. אם זה קורה, אני מוריד את הכובע, אבל זה לא אם יקרה. אם זה בית. קורה, אז אני גאון. שמה, אני אקח על זה את כאילו כל רמזו, הקרדיט, כן? הם כאילו רמזו לזה. השאלה אם זה באמת יקרה, כי זה קצת נראה תלוש טיפה מאוד. תראה, יקרה... יש לו סיבות, יש לו סיבות. למה? אתה יותר גדול מאבא שלך, אין לך באמת גב, כן? <laughs> <laughs> אבא שלך בעצמו לא יכול לספק את הגב שהוא אמור לספק לך, אז בשביל זה הוא הביא את קיין ולסקס מ-UFC. <laughs> וגם הוא לא הכי עזר, כן. גם הוא לא הכי עזר לך, גם כשהוא היה נוכח. <laughs> אולי הגיע הזמן לקחת בן אדם אחר שייקח אותך תחת חסותו. לדעתי זה טרולינס, זה אחלה, אחלה כיוון. זה יכול להיות מעניין, אבל מה שכן קרה זאת אחלה תיאוריה, דרכה, בתוכנית השבועית, חוץ מזה שאליסטר בלק עף על רולינס, <laughs> out אוף nowhere, שזה היה פסיכי, <laughs> <laughs> זה היה מגניב, בגדול אליסטר בלק <laughs> וקריו שוב ניצחו <laughs> את החניכים, לא זה שוב, לא יודע אם זה שוב, אבל ניצחו את החניכים של רולינס. מה החיבור הזה? <laughs> לא הבנתי, די, מה, למה? מה? <laughs> <laughs> למה זה טוב? Uh, באמת לא ברור. מה זה החיבור <laughs> הזה? האמת שבאתי לשאול אותך כמה זמן זה הולך להימשך, כמובן שאין לך תשובה, אבל אני מבין מהתשובה שלך עכשיו, שאתה שונא את זה. <laughs> <laughs> תראה, מה זה שונא? אני לא שונא, אבל זה לא, זה לא מסתדר לי. זה אני לא, לא כיף. לא, זה לא אני, כיף. לא, אני לא הולך לראות עכשיו טקטים חדש של רנדי אורטון והיטס לייטר. זה, לא, זה, לא, זה לא מסתדר. <laughs> אני דווקא אשמח לראות את היטס לייטר ורנדי אורטון. לא יודע. האמת שגם אני כן, זה לא... כן, אבל... כן, זה לא דוגמה טובה, משום... לא, אני אגיד לך למה, אני אגיד לך למה זה לא דוגמה טובה. קיד סלייטר מבדר, ו... ורנדי אורטון, רנדי אורטון. הוא יותר לכיוון הקומיקאי מאשר, אתה יודע, איך להסביר את זה? זה הסתדר עם כל בן אדם שהוא. הוא יותר קומי מאשר רציני. הקומיות שלו, הקומיות שלו, הוא אתנח את הקומית. תנצח את זה, בדיוק. טוב, תשמע. עכשיו, אמברטו קריר הוא לא כזה. נכון, הוא די פרווה, הוא די פרווה. כן, כן, הגדרת את זה מצוין, פרווה. כן. ואליסטר בלק לא פרווה. מה שאליסטר בלק מאוד לא. אליסטר בלק הוא סטייק 400 גרם בשר אדום, מצטער טבעונים. וטבעונים. עם תוספת חזה אווז מלמעלה, שהוא כבר סטייק. תשמע, זה, דבר ראשון זה אומר כמה דברים. דבר ראשון אנחנו נורא רעבים. נורא רעבים בשעה הזאת ביום, שזה לא תקין כל כך. וואו, אני אכלתי היום במוזס. אין, אין חסות זה... לא לדבר אני <laughs> אכלתי היום בהמבורגריה מסוימת תשמע המפסידים בקרב שזה החניכים של רולינס תקפו וחיסלו את אליסטר בלק עם מונטאז' פינישרים מרשים בחסות אה, לא אבל בכל זאת כמה בחסות לא <laughs> אני באמת מקווה שנגיע לסוף של הדבר הזה ובבקלש אין שום קרב שמזכיר את הסיפור הזה זאת אומרת יש לנו לפחות עוד חודש של בנייה כזאת. איך אתה, לא. אתה עכשיו הקריאיטיב, סבבה? בוא נעשה פינה, okay. תראו לי קריאיטיב. איך אתה מרענן את זה? ב, ב, בדרך ריאלית, אבל. לא עכשיו מביא את קריס ג'ורקו לעשות, לא. בדרך ריאלית. אני מביא את ביק שאול שישלים לנו מניין לשלוש על שלוש, ונעשה, אה, הקבוצה הראשונה שמתעלפת מפסידה. תשמע, אם זה הרעיון שלך, אז אני מפטר אותך. אני עושה פינה, אני מפטר זה את שאולי אחרי שאני מסכים. זה, זה היה נטו פרודיה, אתה נכון. יודע, לקריאיטיב הנוכחי, שזה הייתה השיטה שלו. תשמע, זה היה, היה מזעזע. זה, זה היה באמת מזעזע פעם שעברה. למה, למה רולינס, שהוא אחלה חומר, למה זורקים עליו את הדברים האלה? למה נותנים לו לעשות את השטויות הלא מעניינות האלה? כאילו, למה? זה אחלה דמות, זה אחלה רולינס. אתה יודע מה? גם מרפי, אוסינטיורי, אני מצטער, אני לא מכיר אותו מספיק, אבל גם מרפי מתאבק מצוין. בצד השני יש לך את אל וקריו, שהוא קריו. והוא <laughs> פרווה. הוא פרווה. עכשיו, למה? למה זורקים עליו את הדברים האלה? למה לא עושים משהו מעניין? למה לא, אתה יודע, נותנים לו לשלוט על העולם, או להפוך את כל השופטים למכורים, כמו שראינו כבר טיזרים, למה זה לא... תקשיב לי פרווה? טוב, תקשיב לי טוב. בוא נחזור רגע לפינה האהובה עלינו, שאני הקריאיטיב. כן. אני מזכיר ריאלי. אה, <laughs> אז לא משנה. <laughs> אבל okay. סתם ככה, בשביל הספורט. כן. Okay. רולינס הורג, אתה יודע, עלילתית, כן, לא, <laughs> גם לא באמת עלילתית. סטייל מה שהוא עשה לרי מיסטיריו, עם העין והמדרגות. Okay. אבל בואו, בוא, מנטרל את אמברטו קריו, כי אמברטו קריו מפריע לי בתמונה הזאת, אני לא יודע מה הוא <laughs> עושה פה. תכף, תכף גם שורטי ג'י יצטרף אליי. אוקיי. Okay. והם יפתחו סטייבל, אמברטו קריו, שורטי ג'י ואליסטר בלייק. <laughs> <laughs> ומוסטפאלי יהיה בספסל. אוקיי. איזה זה שאומרת את השם המלא שלו, זה כל כך הוסיף פה על הפאנץ'. אוקיי. חזרה לרעיון. אמברטו מחוץ לתמונה. אוקיי, נשארנו אליסטר בלק לבד, כמו שזה אמור להיות. נגד סט רולינס ונתיניו. אוקיי. במהלך התוכניות השבועיות, לכל אחד מהנתינים, אתה יודע, כל פעם בזמן שלו, כל תוכנית, לא, גם לא הכל באותו בתורו, אבל כל פעם אה, יש קרב, הפעם למרפי. הפעם ל... לתיאורי. אתה יודע, אבל נתחיל מתיאורי, כי למרפי ולאליסטר בלק הייתה, אה, יש היסטוריה. תיאורי מנצח אה, בקרב שלו, בום, משום מקום אליסטר מגיע, ומחסל את תיאורי. אבל מחסל, כמו שאליסטר בלק יודע לחסל. כאילו, ברמה של בלק מס, אבל עם לבנה דבוקה לכף רגל. נשמע מגניב, אוקיי. כן. שבוע ראשון זה קורה, שבוע שני אותו דבר, אבל עם מרפי, רק שמרפי, אתה יודע, בגלל שיש היסטוריה, אז כזה עושים קצת... מכניסים את כל ברקע שאומר, וואו, זה כבר, חבר'ה, זה few months in the making, משהו כזה בסקרא. אוקיי. אבל כמובן שבסוף גם מרפי מנוטרל ואנחנו נשארים לבד עם רולינס ואליסטר בלק מה שמביא אותנו כבר אתה יודע איזה שבוע שבועיים לקראת הפייפריווי הקרוב. ומגיע מצב שאתה מתאר פה עד עכשיו זה ממש סרט יקוזה אני לא יודע כמה סרטי יקוזה ראית אבל זה בדיוק ככה עם האהבה שלי ליפנים אתה יכול לתאר לעצמך אוקיי אוקיי אז תמשיך. וכמובן שבסוף הוא ילך אה, על הראש ואליסטר בלק יכוון על אה, סט רולינס, ינסה לנטרל אותו, אה, לא כי הוא הבן אדם הרע והוא לא רוצה להגיע איתו לקרב בפייפריוויו הקרוב, אלא פשוט כי ככה אליסטר בלק עובד. הוא, הוא מתנקש, אוקיי. בכמה שיותר מוקדם הוא אה, יחסל את רולינס, ככה יותר כסף הוא יקבל. אה, הוא מנסה להגיע לסט רולינס, איכשהו, משום מקום, מרפי וטיורי חוזרים. אה, מצליחים איכשהו ככה, אתה יודע, להשתלט על, אה, אה, על אה, אליסטר בלק. Mm -hmm. אפשר להגיד, מנטרלים אותו, עושים איזה, אתה יודע, משהו כזה ממש חריג, גילי כזה, כמו סטייל המדרגות mm -hmm. ודברים מיסטיריו, ביחד עם רולינס כמובן. אוקיי, אוקיי. ועל כל התועבה הזאת שהם ביצעו, okay. סט רולינס מקבל ברוע האחרון לפני הפייפריוויו, טייטל שוט. אלוהים יודע למה. אוקיי. Okay. ונגיד, <laughs> <ו> <laughs> <ו> <laughs> <ו> <laughs> <laughs> לצורך העניין, <laughs> נגיד, <laughs> לצורך העניין, מקינטייר עדיין אלוף. בסדר גמור, רולינס נגד מקנטייר רימג', קרב מאוד טוב, מאוד צמוד, כמעט רולינס מנצח. משום מקום, בלי מוזיקה, בלי כלום, כן? פשוט נעמד מאחורי רולינס בזירה, אליסטר בלק, והוא מתנשף כזה, מאוד כבד, כאילו... חלה באסטמה בשבוע, וואי הרן, וואי. אבל... <laughs> רולינס מבין לרגע איפה הוא עומד. הוא מסתובב כזה, אתה יודע, מאוד לאט לאט לאט, אבל בזמן שהוא מסתובב מאוד מאוד לאט, גם uh, אליסטר בלק מתחיל להסתובב מאוד מאוד לאט. רק שזה באיזשהו שתב מתחיל גם uh, uh, להגביר את המהירות של הסיבוב, ובלק מס. ומפה כאילו אחרי הבלקמסט אתה יודע עוד קצתה ועניינים ואז <laughs> uh, מרפיל ואז מרפיל <laughs> וטיורי מנסים לבוא להתערב ולהפריד ביניהם וזה לא עובד להם. קיצר חוזר חלילה. כי מקינטייר, כי מקינטייר <laughs> מתחיל להתערב גם <laughs> ו <ו> <laughs> ואז יש לך כבר תור ובוא ואז גם כל ה... הבקסטייג' uh, uh, <laughs> מגיע ומנסה להפריד בין אליסטר uh, בלק לבין סט uh, רולינס. ו... איזה... הבאתי לך פינה, וככה נגמר הרוב. הבאתי לך פינה, לקחת פרק. כי אני אגיד לך מה היופי בי. אני מדליק אותך קצת. כשאני נכנסתי, קודם כל כן, אבל היופי זה שאני נכנס עם אפס רעיונות, אוקיי? אני לא יודע מה אני הולך להגיד לך. אני נכנס עם 150, אבל 150. בגלל רעיון מצוין, רעיון מצוין, תן לי לראות דבר כזה קורה. יפה מאוד. יפה מאוד, אז בוא נראה. אתה אומר יפה מאוד כדי שאני אשתוק, או יפה מאוד כי אתה מתכוון לזה? אתה, אני מבין שכבר 37 פרקים הבנת את הפורמט הזה, אז יפה. לא. יפה מאוד. לא, אני אהבתי את הרעיון, אבל זה פשוט לא יקרה אף פעם, אז כאילו. יפה מאוד. טוב, בוא נמשיך. נחכה להזדמנות לענות לך. עכשיו אני ארים לך, עכשיו אני ארים לך. קריסטיאן. יאללה. קריסטיאן האחד והיחיד, הגיע לפיפ פיו שלא ראינו כבר לא, תקרא לו בעברית אבל, תקרא לו בעברית. נוצרי. יפה, ביחד עשינו. נוצרי הגיע וראיין את קצה. וואו, אני מקווה שעוד אנשים נהנים מהבדיחות האלה ולא רק אנחנו, אתה יודע אף אחד לא נהנה. כולם שומעים את הבדיחות ואומרים בלב, יפה מאוד. יפה מאוד. טוב, אומר לאדג' מה שאתה אמרת לפני שבוע או שבועיים, שגם בשיאו של האדג' הוא לא יכל לתת את הקרב הכי טוב בהיסטוריה, הקרב ההפקות הכי טוב בהיסטוריה, אתה אמרת את זה, שאולי, אתה, ולא אחי. אז כנראה שזה נכון. תשמע, אם, אם נוצרי אומר, אז כנראה שזה נכון. <laughs> ואז... הרבה מאמינים בנוצרי. Out of nowhere, הוא אמר לו, אמא שלך תהיה בזירה, אני אהיה פה, אנחנו צופים בך, אנחנו מאמינים בך, וכאילו, אתה יודע, זה מרגיש לי כאילו הקרב הזה הפך להיות מאורטון נגד אדג', להיות אורטון ואדג' נגד הקריאייטיב שהחליטו להדביק להם על הגב את הטייטל הכי נורא בהיסטוריה ששני מתאפקים יכולים לבקש. זאת אומרת, הקרב הטוב בהיסטוריה, לפני שהקרב קרה בכלל, זה מרגיש כאילו אורטון ואדג' עכשיו נאבקים בקריאייטיב און לייב טיווי, זאת אומרת בטלוויזיה אומרים זה, זה טייטל קשה, אנחנו לא בטוחים שאני תלך לעמוד בזה אבל אנחנו ניתן את המקסימום. זה מרגיש לי כאילו הם נאבקים נגד הקריאייטיב בטלוויזיה במקום אחד בשני. אני חושב שזה הדבר הנכון לעשות. נכון, אבל... אני גם הייתי נאבק עם הקריאיטיב. הפסדנו פה, אכפת לך מי הולך לנצח? דוגרי. אני אשאל אותך כזה דבר, לפני הבנייה הזאת, היה אכפת לך מי הולך לנצח? לא, אבל אחרי הבנייה הזאת, עוד יותר לא אכפת לך. בוודאות לא אכפת לך. אני רק... אתה תראה את הקרב, הוא הסתיים, אתה תגיד יפה מאוד. תשמע, טבעית, טבעית. יפה, שזה לא שמתי לב, אבל טבעית. אני, תשמע, אני מת על אדג' והטור שכתבתי גם אומר את זה ואתה יודע, עשינו הרבה גלים על החזרה של אדג'. זה, זה היה אחלה. אבל דבר לא אכפת לי בכלל, <laughs> מי הולך לצליח את הקרב הזה. דבר שני, טבעית, ש, שמישהו אומר לי, שמע, זה הדבר הכי טוב בהיסטוריה, כבן אדם שהיה מבקר בחייו ועדיין כותב לפעמים פה ושם, שמישהו אומר לי, זה הדבר הכי טוב בעולם, אני ישר אחפש את הפאקים. ובו מדובר במתאבק שלא עשה קרב והפקוד פרופר תשע שנים פלוס. הוא עשה אוהד רמבל עשה זה ויש רינגרסט. וזה קשה להתאבק פעם באף פעם יותר קשה מלהתאבק. שלוש פעמים בשבוע. ראינו את זה בדוקומנטרי של אנדרטייקר ראינו את זה בהרבה מקרים במציאות ובזירה כבר. מה הסיכוי? שזה יהיה הקרב הכי טוב... אין סיכוי כאילו זה מרגיש לי אבוד זה, זה קרב אבוד. וזה נורא חבל, זה נורא חבל לי על הקאמבייק, כאילו סתם הרסו, הרסו קאמבייק שיכל להיות באמת טוב. זהו, אז, אז אתה איתי בזה או שאתה פשוט אדיש לסיפור? ברור שאני איתך, אין פה, אין פה בן אדם שלא מסכים איתך. אחרון זה... ילדים בני העשר שרואים רסינג והתחילו לפני שבועיים לראות. איתך mm -hmm. בדעה הזאת, סתם, לא יודע, אולי יכול להיות שאנשים שכן קונים את מה שהקריטיב הזה מוכר. אבל לא, אין, אין מצב בעולם <laughs> שהקרב הזה יהיה מעל הממוצע. וזה לא מבאס. לא, זה לא מבאס, זה כאילו לא, זה לא מבאס. <laughs> אני אגיד לך, לך מה לא מבאס. אם אף אחד לא אומר לי על <laughs> עד... <laughs> אני שונא, אני שונא שהחברה שה, uh, מנסה uh, להוציא אותנו טיפשים. נכון. שיקנו דברים כאלה. <אח> ויותר אני שונא אותם על זה שהם הכניסו את המשפט uh, best racing match ever לתוך הלוגו של בקלש. שזה כן. מזעזע. כאילו <laughs> מה, כל ה... למה הבקלש? זה חלק <אח> מהשם? <אח> כן. למה זה חלק... פעם, פעם היה נהוג לשים לך מתאבק על ה... מתאבק, 1, אתה יודע. אפילו חמש, שש אפילו, זה, אפילו זה את הפיוט המרכזי, הפיוט המשני. משהו, בדיוק, משהו. בדיוק. <אח> היום החליטו לשים משפט. לא יודע, תשמע, כל הס... אתה יודע מה, אם זה לא היה אדג' לא היה אכפת לי כל כך, אבל כאילו, אתה יודע, זה אדג', בא לי לראות את הקרב שלו, להגיד וואלה, זה הכי טוב של שער אחרי שהוא סיים את הקריירה, הבן אדם סיים את הקריירה. ועכשיו הוא בא, אחרי שהוא סיים את הקריירה, אומרים לי, תשמע, זה הולכים לראות את הקרב רסלינג הכי טוב בהיסטוריה, תמות עם זה. וזה אדג', <laughs> ולא בא לי להתאכזב מאדג', וזה מה שהם... inevitable <laughs> לי, גורמים לקרות לכל כך הרבה מעריצים מסביב לעולם. בוא נתעלם מהעובדה שהם מוכרים לנו את הקרב הזה ככה. בוא נצא הבוגרים בכל העניין הזה. אני חושב שהפכנו את דם ליבנו ואנחנו נצטרך לחתוך כמה נושאים פחות רלוונטיים כי דיברנו טוב אבל יש עוד הרבה לדובר אז אנחנו נמשיך הלאה. אל המרחק. אל המרחק. תשמע דבר אחד שצריך להגיד לקראת backlash זה שהתחרות בין הוויקינג ריידרס לסטריט פרופיטס. הגיע לסיעה בטגו 55 חמש בדיקטלון זה היה הדבר הכי טוב ברו בזמן שזה היה. אתה מסכים איתי או שאתה לא לא איתי בזה? אני אוהב שהתחרות הזאת מאוד חיברה ביניהם והם היום ה-BFF okay. וזה היה אמור להתחיל כפיוד בין שתי הטאג טימס והיום הם <laughs> <laughs> יוצאים להגן אחד על השני בעלילות שאפילו לא קשורות אליהם. נכון מאוד. וזהו, זה יהיה, זה יהיה כיף בבקלאש לראות את הכימיה, והאמת שזו פעם ראשונה שאני מחכה לקרב זוגות ב-WWE כבר הרבה זמן, וזה דווקא בגלל פיוד שלא נבנה בזירה בכלל. אז זה היה חשוב לי להגיד, אממ, ככה, ב במשפט, שרלוט מנצחת... ככה זה לא תשובה. <laughs> שרלוט מנצחת את אסקה לאחר התערבות של נאי ג'קס. זאת אומרת, שרלוט לא באמת הצלחה את אסקה, אבל היא כן ניצחה את אסקה, זה מה שההיסטוריה תזכור לפחות. האם אסקה אי פעם ינצח את שרלוט, האם זה יקרה בריין הזה, האם זה יקרה אי פעם, כאילו זה, זה נחסו, היא תמיד יישאר. אולי. תשמע, אגב. בוא נראה איך הקריאטיב יתעורר באותו בוקר. אגב, גם זה משהו שאתה אמרת, ששאלתי אותך מי הפיוד שאתה רוצה לאסקה, אמרת לי שרלוט, היא עוד לא נצחה את שרלוט. אתה לא זוכר שאמרת את זה, אבל אמרת את זה. אז זה מעניין שגם זה קרה, באמת משהו פה איפי. לא מתכחש. <laughs> אל תתחיל לחשוד יותר מדי, כי אנשים יעלו עליי. תשמע, אז כן, מעניין, אבל אין יותר מדי מה להתקפד, אז אנחנו נמשיך לסמקדאון, שלדעתי היה טיפה יותר טוב מרועו. דבר ראשון, לא צריך להרחיב הרבה, הרדי, ג'ף הרדי, עשה בדיקת שתן באמצע הזירה. מחשבותיך. אני פשוט אזרוק את זה ככה. זאת הייתה, יפה שהשתמשת גם במילה לזרוק. זה התחיל כסגמנט שלאורך כל ההתחלה אני פשוט החזקתי עם היד את הראש ועושתי לא, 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 לא. אוקיי, אבל מהר מאוד תפסתי עניין בסגמנט הזה. האמת? ואתה יכול לשער מתי זה. האמת שברגע שראיתי את הצנצנת של הבדיקת שתן אמרתי אוקיי. הולכים לזרוק על שם... למה הולכים, זה נשאר מוס... פתוח? הולכים לזרוק על שם 아, מספיק. אה, באמת? يعني. אתה ראית את זה קורה? ברור. מה... זה לא ראיתי ברור. את זה קורה. בחיי, <laughs> אני הייתי כל כך, הייתי כל כך ישנוני ברגע הזה. אני לא ראיתי, לא חשבתי, לא עלה לי בראש אפילו לרגע. ישר חשבתי את זה. זה כן. הכי הגיוני. הכי <laughs> הגיוני. זה כמו שאתה תראה עוגה ענקית ב, במסיבה של uh, חגיגת... Uh, זכייה באליפות או משהו, זה ברור שמישהו הולך לקבל את העוגה הזאת לפרצוף, או, או את ה... דרכה. בדיוק, על העוגה. או שהולך לצאת משל מישהו. אבל או, מישהו. או, או יפה או שלא חשבתי על זה, זה אומר שהרומנטיקה עדיין <laughs> לא מתה. <laughs> וואו, <laughs> זאת, זה אחד המשפטים הכי יפים שלך, בכל <laughs> 37 <laughs> הפרקים. <laughs> אבל <laughs> <laughs> אני אומר את המשפט הזה עכשיו בראש, ואני רואה את התמונה של ג'ף ארדי עם שיימס. <laughs> <laughs> ג'ף ארדיס פלאשס שיימס ווידן אנסייבורי סור תשמע, אוי זה ענק. זה היה טוב, אני חייב להגיד לך, אתה רגע, לפני שאני אגיד לך, אתה קונה את הפיד הזה כבר או שהוא עוד לא מעניין אותך? או שהוא בחיים לא יעניין אותך גם? זה היה הרגע היחיד שעניין אותי בכל הפיוד הזה. אני עדיין עומד מאחורי מה שאמרתי בעבר, שהפיוד הזה די מיותר. אני לא יודע את מי בדיוק אנחנו באים לקדם פה, את ג'ף ארדי, את שיימס, שניהם אה, עושים עכשיו קאמבק אחרי פציעה, או לא יודע מה, שהייה ממושכת, אה, אי שהייה ממושכת בטלוויזיה. אה, אין פה אליפות על הפרק, משהו, אני לא יודע מה. זה מרגיש לי כזה מאוד סתמי כזה. באמת? והמאמץ, המאמץ שמשקיעים פה כדי, אתה יודע, לא נגיד לשבור את הקיר הרביעי, אבל אתה יודע, כזה ממש להיות מיוחדים כאלה. אני אגיד לך מה, אני... בוא נוציא, בוא נוציא, בוא נשתמש בעצם העובדה בעבר הלא כל כך טוב של ג'ף ארדי. שוב, אני מסכים איתך. ונבנה על זה סיפור. אני מסכים איתך לגבי מה שאתה אומר, אבל... אני חושב ש, שאני כן סבבה עם אפיות הזה דווקא בגלל שגם הרדי וגם שיימוס עושים פה עבודה טובה אם נסתכל על זה בעין בלתי ביקורתית לגבי אפיות עצמו והקיום שלו שיימוס ועדי נותנים פה עבודה סבבה לגמרי זאת אומרת אם היה לזה טיפה יותר משמעות זה היה אפיות טוב ולכן אני כן אתה יודע מה אני כאילו נותן להם פס אני אומר סבבה אתם עושים עבודה יפה כל הכבוד לכם כל אחד מכם כפרפורמר אינדיבידואלי. סבבה, בוא נראה מה יהיה בקרב ונמשיך הלאה. כאילו, אני לא חושב שזה פיוד רע, למרות שאני מסכים איתך שזה לא רלוונטי. אני אחליט לא לדבר על הפיוד עצמו, אני כן אתן חוות דעת על הסמקדאון האחרון, על הסגמנט שהיה, אני אהבתי. יפה מאוד. יפה הוא, מאוד. היה מרענן, סיכה... הוא היה מרענן, הוא היה צלול. סיכמתי. סיכמתי טוב. אני יודע, עם מומאז' מאוד מרגש וכואב, למחאת ה-Black Lives Matter, מי שלא ראה, יש את הגיף בעמוד הפייסבוק שלנו, זה... כן נורא קשה ואין איזשהו נורות מסוים מה wwe כיוון הזה פשוט כאילו התעלמו מהקיום של זה בגדול חוץ מהג'קט של כיפלי והאומה הזו של ניודיי אז זה טוב שיש את הדברים האלה. ו... זה וואי ספיר, יש לי בדיחה כל כך גזענת, לא, אבל אני לא, מזיק לא, את עצמי. לא, לא, יפה <laughs> מאוד. יואו <laughs> יואו, יוא, אני יכול זאת. להגיד, ופשוט תחתוך את זה. לא. <laughs> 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 נו תחתוך את זה ספיר. <laughs> <laughs> למרות זאת, הם הפסידו לסזרו ונקמורה, והרוויחו קרב על אליפות הזוגות, זאת אומרת סזרו ונקמורה. אגב, הפרוגדין סאנס נעלמו לגמרי, הם היו בתמונה הרי של אליפות, אני לא יודע אם אתה זוכר, וזה היה אחרי ציוץ אומלל. I forgot about them. נכון. וזה אחרי ציר צומלל של ג'ייסון רייקר. שבעצם צייץ לטובת המשטרה והכוחות המאוד לא סבירים שמופנים כנגד המוחים בעצם. טוב, אז אנחנו הרווחנו בעצם, אתה בעד פיוט של סזרונה קמורה עם ניו דיי? זה משהו שלא היה על הפרק ועכשיו קורה? הרווחנו? לא. לא? לא. וואו, הפתעת אותי. למה? אתה חושב שכן? תשמע, אני מעדיף את סיזאו ונקמור על הפורגטן סאנס. אני כן חושב ש... אה, זה אני לא ידעתי. למה? כי סיזאו ונקמור הרבה יותר מעניינים. באמת? פיריוד, כן? על הפורגטן סאנס בטוח. ומה הם מעניינים בוטוח. אותך? לא, אני יודע. איך הם מעניינים אותך בלי ס... סמי זיין, אני לא מבין. הם לא מעניינים. א', כי הוא עושה את כל הדיבורים, ב', כי הוא... <laughs> גם הדיבורים זה לא מה שמעניין, אלא הריקוד שלו בכניסה של נקמורה. מבחינת פרפורמנס נטו הם הרבה יותר מעניינים אותי. אז כן. אני חייב להגיד שסזארו לא עניין אותי מאז שדה בר התפרקו. וואו. ו... ועצוב לי להגיד את זה, כן, כי אני אישית מאוד אוהב את סזארו. אני חושב שהוא מבוזבז כרגע במה שהוא עושה. הוא מבוזבז 80, 80 אחוז. תן לו אלף טייטל שוטס. Uh, בכל הזמן הזה, וזה לא... וזה, וזה לא ישנה את העובדה שלא משתמשים בו כמו שצריך. חבל לי, מה אני אגיד לך. Uh, ולראות אותו לבד בתמונה עם שינסקיין הקאמורה, מי, מי מקדם את העלילה שלהם, ואיך. אני אולי באמת צריך להוסיף להם איזה mouthpiece, או מישהו שידבר בשבילם, אבל כן, אני מבין מה אתה אומר. Um... לא יודע, אני כן מעדיף את זה על הפורגטן סונס. הסיבה היחידה, מה הסיבה היחידה שאתה אומר לעצמך שהם יותר מעניינים אותך מאשר הפורגטן סונס, זאת הסיבה ש... זאת העובדה שאותם אתה כבר מכיר ורגיל אליהם, ו... יכול להיות. ומה הפורגטן סונס יכולים לספק לך, אתה פשוט לא יודע. יכול להיות מאוד שאתה צודק. עכשיו, יכול להיות שאתה לא, לא טועה, כן? יכול להיות שאני שבא... אישית גם לא הכי מכיר את הפורגטן סונס, יכול להיות שזה המצב. <אח> אבל אני חייב להגיד ששינסקי נקמורה וסזארו לבד כרגע איך שהם נראים וואו זה כל כך לא מעניין אותי. וואו הפתעת אותי אבל אני מקבל את דעתך אני חושב שיש דברים מה שאתה אומר לא חשבתי על זה ככה אבל כן. תשמע אני רוצה לעבור למשהו שהיה מאוד מעניין. אייג'ינג סטיילס ניצח את בריאן. אז באחד הקרבות הכי טובים שראינו בסמקדאון בזמן האחרון. אולי הקרב הכי טוב מאז, אדם כל, היה... נגד דניאל. זה היה הקרב הטכני, הקרב הטכני הכי טוב שהיה בזמן האחרון, לגמרי. ואתה יודע מה אומר שזה קרב טוב, שאולי? אנחנו... שאני אומר את זה? גם, וגם שאנחנו, אתה יודע, אנחנו פודקאסט על ההאבקות, והתכלס אחוזים שאנחנו מדברים על הקרב עצמו, הוא מאוד מאוד נמוך ביחס ל... למה שאנחנו מדברים על המסביב. כי פה באמת היה לך מה לדבר על הקרב. נכון. <laughs> וזה באמת היה קרב ענק ודי ארוך, אני חושב שזה היה איזה חצי שעה קרב, כאילו. מעבר ל... מעבר ל... התוצאה הסופית ששני שני המתאבקים ניסו לה... להגיע לניצחון, אני הרגשתי פה באמת תחרות... בקרב עצמו, תחרות ספורטיבית כזאת, מחוץ מלנצח את הקרב, מה... מ... המתאבק הטכני המוצלח יותר. כן. כמו שדניאל בריין התחיל לעבוד. על יד שמאל של אייג'י סטיילס לאורך הקרב. ברגע שסטיילס הצליח להשתלט על בריאן, הוא התחיל להראות לו, חבר, גם אני יודע. נכון. ובוא אני אפגין לך קצת כישורים שלי, איך אני מנטר לך את יד שמאל. וזה, וזה כאילו ממש הרגיש ככה, כאילו הם... אוקיי, הראת לי מה אתה שווה, בוא אני אראה לך עכשיו מה אני יודע. זה היה שחמט של להפקוד, זה מה שזה היה. וזה יודע. היה, כן, וזה היה לגמרי ככה לאורך כל הקרב, זה היה כאילו סיפור שלא נגמר, זה היה לראות... למי יש את המובסט היותר מרשים. הם פשוט סימנו לעצמם, אתה יודע, נושא, ובחנו לאורך כל הקרב, מי, מי יבצע את זה יותר טוב. אתה יודע מה מעניין אותי? ואהבתי את זה, זה היה ממש כאילו, אתה יודע, קרב, זה, זה היה ספורטיבי כזה. זה היה לא קרב יודע. מדהים. איך יכול להיות שזה לא היה מיין איבנט? כי הוא אמור להבי משלימי זה מה היא, שאמרתי לעצמי, זה לגמרי מה שאמרתי לעצמי, והסיבה היחידה, זה, אגב, זה כזה, קצת סתירה ל לעצמי בלח"י, כי אני אומר לעצמי, חבר'ה, יש לנו פה אליפות ראשית, והרבה פעמים האליפות הראשית לא נמצאת במיין איבנט, ואני לא מבין את הסיבה. נכון. אז אתה יודע, כמו ג'יני, שהוא אוהב לתת לך איזה קאץ' כזה בכל משאלה שאתה מבקש, <laughs> הוא ישים <laughs> את האליפות <laughs> הראשית במיין איבנט, דווקא בתוכנית השבועית, שזה לא אמור להיות. בת אחת היום עם הדימויים, אתה יודע? אני תמיד חד עם הדימויים, אני כל פעם גם, אתה תגיד לי אותו דבר גם שבוע הבא. זה נכון, שמע. אני בכללי חד. אתה בכללי חד. זה בא לידי ביטוי כל פעם בצורה שונה, פעם זה בביטויים, פעם זה בהומור. שמע, זה כן בייס אותי. פעם זה גם וגם. זה כן בייס אותי המשאל ג'יני שביקשת, אבל זה לא כזה קריטי, כי זה לא הוריד מהקרב בשום צורה, פשוט מוזר. פשוט טיפה מוזר. האליפות הבין-יבשתית היא overrated, הרבה פעמים... אנשים אומרים ביניהם גם וינס מקמן, היו פעמים שנאמר שזה היה צריך להיות קרב ה... במיין איבנט, לקחת חלק במיין איבנט, ולמרות זאת זה נשאר מידל קארד. אני בעד בכלל לבטל את ה-Universal Championship. אז אתה אומר ש... אתה אמרת overrated? התכוונת underrated. מה אמרתי? overrated. האליפות הבין-לאומית היא מאוד underrated. יפה. לא הבנתי. וזה יכול להיות, ואני אומר לך, בכנות אפשר לבטל את ה-Universal Championship ולהשאיר את האליפות בין-יבשתית בתור האליפות הראשית, כי זה כן מספק את הסחורה. אני חושב יודע, שזה אחת האליפויות הכי אהובות שיש בה מבחינת קהל, כאילו, אנשים אוהבים אותה. יש לה תקופות יש את התקופות הרבה יותר טובות מאשר לארצות הברית לדעתי. נכון. תראה, אי אפשר להתכחש לעובדה שיש לה כל כך הרבה קרבות עליה שהן ברמה שלא מבישה את המיין איבנט ואת האליפויות הראשיות. יש לה הרבה יותר פרסטיג' כן, מאליפות ארצות הברית לצורך העניין, כן. היא מצליחה להוציא את המיט קארד אובר. נכון. וזה מצוין. לגמרי. וזהו, ואנחנו, פה אנחנו נסכם. Um, ונעבור להימורים על Backlash לפני שנעבור ל-AW והימורים על פייטר פסט אז מאזיני ה-AW תישארו איתנו עוד באמת כמה דקות מתחילים um, וכן Backlash אנדריאדי נגד אפולו קרוז אליפות ארצות הברית שוט. אפולו קרוז. יפה מאוד אפולו um, קרוז גם אני בואו נסתכל לעשות את זה rapid פייר אליפות זוגות נשים ניקי קרוס ואלכסה בליס נגד אייקוניקס נגד ביילי וסאשה בנקס. אייקוניקס. ביילי וסשה בנקס. שיימוס נגד הרדי. הרדי. סתם בשביל הפרובוקציה נגד שיימוס. למה אתה עושה פרובוקציות? ככה, אתה יודע, אני אוהב. אליפות נשים רו, אסקה נגד נאיה ג'קס. אסקה. אסקה. הנדיקאפ אליפות אוניברסלית, מוריסון ומיז נגד סטרומן. ו? רק על זה שהוא חתך, רק על זה שהוא חתך אותם בקליפ החדש שלהם ולא יצא לי לראות אותו, <laughs> הוא כנראה ינצח. עכשיו, אני החלטתי להוסיף uh, שאלה. כל פעם שמדברים על אליפות אוניברסלית, כן. שהיא שאלת בונוס, שאם זוכים בה, אנחנו נחשוב על משהו יצירתי. האם אוטיס פודה את ה-Money החג... ה... in the Bank? וואו, לא חשבתי על זה. <laughs> תראה, אני חייב להגיד לך שזה נראה לי הזוג חברים של מיסטר מני דה בנק והאלוף הראשי, זה הבונד הכי הכי חזק שראיתי עד היום, הם לדעתי כבר, הם לא יודעים שויים ברצף, אבל זאת לפחות פעם שנייה שהם מתאבקים כבר ביחד. אבל יש שם קפדהו וחשדהו. והם חברים והם חוגגים. לא, יש שם קפדהו וחשדהו. אז שוב, האם אותיס פודה? אוקיי. Okay. האם הוא פודה או לא? לא יודע, אתה אומר שכן, אני... אני לא, סתם, אני, לא, אני, לא, לא, לא רואה, אני לא רואה את זה אני לא רואה את זה קורה. אני גם לא. ולא כי אני רוצה לעשות פה עכשיו בעיות, ואתה יודע, <laughs> לעשות מהומות. <laughs> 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 כן? קרב על אליפות. <laughs> אני פשוט לא רואה את זה קורה. אתה לא פרובוקטור כמוני, אתה אומר. בדיוק. קרב על אליפות ה-WWE, lastly נגד מקנטייר. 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 מאוד קל, וכמובן שבגלל שאמרנו שזה מאוד קל, לה שאתה יודע לקחת. ו... ובגלל שאמרת את זה מקינטייר ייקח, תמשיך הלאה. קרב ההיאבקות, הכי טוב בהיסטוריה. אורטון נגד אדג', מי הולך לנצח? אני חושב שזה כל כך לא משנה, כל עוד יהיה לנו את הקרב הכי טוב בהיסטוריה, מה זה משנה מי הולך לנצח אותו? <laughs> תראה, <laughs> קורט אנגל <laughs> הוא wall of והוא אומר שלדעתו אג' הולך לנצח. אבל ריק פלר אמר שאורטון. אה, אני... 아, וואו, אז זה... זה סותר. <laughs> אני חושב שגם מייקלס אמר <laughs> אורטון. טוב, תקשיב. אה, אז, אז בכלל, זה שתיים על אחד, אז כנראה <laughs> שאורטון הולך לנצח, אבל אני אגיד את זה בגלל שריק פלר הוא wall of aumer 2 אז הוא כנראה יודע יותר טוב. ככה זה עובד הרי. גם כי הוא אולו פיימר טו טיימס וגם כי שון מייקל סטורמר הצטרף אליו בדעה הזאת, וגם כי פשוט הגיע תורו, מה, אג' ניצח פעם קודמת. אז אתה חושב שאורטון מנצח? אני אלך עם אורטון הפעם. אז אני גם פרובוקטור הפעם והולך על אג' שמקווה, לא יודע, לא באמת אכפת לי, אבל שינצח, אנא עריף, כאילו. שוב, העיקר שאנחנו נקבל את הקרב הכי טוב בהיסטוריה. כן. כמובן, ואנחנו נעבור למקום בו קוראים הקרבות הכי טובים בהיסטוריה, A.W. מר רווייבל, בשמם החדש F.T.R, עשו דביוט בזירה, וניצחו את בוטשר ובלייד. אתה מאוד אהבת אותם ב wwe איך התרשמת מהדיבוט שלהם פה ב-A.W? מצוין. יפה. מצוין. אם אתה אומר אני סומך עליך. מצוין, לך. ואני לא יודע, ואני לא יודע <אח> אם יכולה להיות... Uh, uh, אופציה שמישהו לא יתחבר לזה. יפה, יפה אמרת. ו... הצורה, הצורה שהם uh, באים לשדר לך את הכביכול את זה שהם ביזנסמן, והם, uh, אתה יודע, נכנסים לך כזה מתחת לאור, משחקים לך בראש, ו, uh, ושומרים, אתה יודע, על הדמות הזאת של ה... כן, אני ביזנסמן, הכל טוב, אני לא, לא... שום דבר אישי, באמת, כאילו, הכל בסדר, אני בא פשוט... Uh, לעשות את העסקים שלי, ותוך כדי גם זורק לך בקבוק לפנים, זה ענק. אני אני אגיד לך מה אני מחכה. המשיך הטיזינג, היה אמבקס נגד FTR. זה מצוין, עושים את זה מצוין. זה החלום. הפרומו היה ענק. זה אשכרה החלום של כל אוהד טאג טימס, או אוהב טאג טימס, או חבר טאג טימס. אני חייב להגיד שזה ממש, אני לא, אין לי ציפי, תראה, זה יהיה קרב מצוין בוודאות. אני לא חושב שזה הקרב, כמו שאתה מגדיר אותו. אתה עושה לי עכשיו סטייל אורטונדש, כן? תשמע, זה היה תפקיד שלי, לא של WW w עצמה. כל הכבוד לך, כל הכבוד לך. אני כן אגיד לך שהבנייה מצוינת. וגם היא, אגב. אני מאוד מחזיק, ואני מאוד מחזיק מהיאנג בקס, אחרי הדינמייט האחרון. יהיה מעניין. על הפרומו שהם דפקו, חד משמעית שיהיה מעניין. אני נהנה, עזוב גם את הקרב, אני באמת אומר לך, אני נהנה פה מהבנייה. כן, גם אני. האופן שהם הציגו את עצמם, האופן שהיאנג שהיאנגבקס כביכול הציגו את עצמם, כי הם עדיין לא יצא להם לעשות היכרות רשמית. ומי זה היה שדיבר? לא זוכר בדיוק מי דיבר שם אצל היאנג היאנגבקס. זה לא משנה, באמת, הם אותו אחד. יאנג יאנגבקס אחד, יאנג יאנגבקס אחד. אמר, אהלן. אנחנו ה-youngbuckס, אנחנו הטקטים שמחזיק פה את הדיוויז'ן אה, על הכתפיים וגם, כבר 15 שנה. וגם חלק מהאוטוריטי, סתום שתדע. <laughs> לצורך העניין. תשמע, אה, באמת זה היה מצוין, ואני מה זה אהבתי לראות את זה, זה היה כאילו... וואו. באמת וואו, אני רוצה לבוא איתך על עוד משהו שוואו, במשפט אחד. אתה ראית את הסרטון של דרבי אלן עם אה, טוני הוק? כן, יפה מאוד. תשמע, וואט דה פאק! איך נותנים לבן אדם לקפוץ מגג של סולם עם סקייטבורד על מדרגות רצפה לא ברור מה קורה שם כאילו מה. אתה יודע איזה כאילו פציעת ברכיים פציעת ברכיים הבן אדם מתאבק בטלוויזיה. ונותנים לו לעשות שטויות כאלה זה מסוכן כאילו וואט דה פאק. למה? אולי יש לו ביטוח חיים מאוד טוב, לא יודע. לא, ברור, יש לו דפויש כנראה. תשמע, זה היה לא נורמלי. טוב, אורנג' קאסדי. זה סטרנג' אניגמה, אין מה להגיד. נכון. תשמע, הרבה משווים אותו לג'ף ארדי, גם ג'ף ארדי סקייטר. אז זה מאוד הגיוני. אגב, מאז דרבי אלן, ג'ף ארדי התחיל להיות מוצק הכריזמטי קניגמה. באמת? והאניגמות נהיו לנו פה בזמן האחרון. נכון. תשמע, אז כן. זה אקו לניגמה אחת גדולה. האניגמה הכי מעניינת, בכלל, בעולם ההפקות היא אורנג' קאסדי. שפעם ראשונה הצמיד מתאבק לניצחון בדיינמייט, לא יודע לגבי דארק, בדיינמייט, ואז גם הותקף על ידי אינר סירקיל עם שק תפוזים. זה היה הרגע הכי דרמטי בקריירה של אורנג' קאסדי. לגמרי, הבן אדם דימם גם. הם בגלל המחבט, המחבט, מחבט. המחבט. רגע של עברית עם ספיר אברהם. זה עוד פינה. בגלל המחבט של העלה של קריס ג'ריקו. לא, לא, המחבט, המחבט. מעניין. בוא נראה, אתה יודע, השבוע הבא יש Best Friends נגד קני אומגה ואדם פייג' ובהמשך צריך להיות גם נגד ה-inher circle. בכלל, הבט פרנדס עכשיו על גל, שאני מקווה שהם ימשיכו אותו, כי כיף לראות אותם מאוד. מה, למיץ. קבאנה אתה חושב שהוא הצטרף לדרק אורדר קולט קבאנה שהוא דמות מאוד חיובית ברסטינג? חד משמעית זו חד משמעית ما, מה זה שאלה באמת אתה חושב. ראית אותו כבר נכנס אליהם לחדר יותר מזה סבטר, גם אני נכנסתי לחדרים של אנשים נכנס לא אליהם למשרד לחץ. למשרד תקשיב לי טוב זה, זה הרג אותי רוב המתאבקים חולקים אה, את, ה... את, את החדר מלתחות. אתה יודע, הכוכבים הכביכול הגדולים יותר מקבלים חדר הלבשה משלהם, תא המקלחת, לא יודע, מלתחות שם משלהם. לברודילי יש משרד משלו. מיסטר ברודילי. הוא לא חלק מההנהלה. נכון, מיסטר ברודילי. The Exalted one. מסתבר שאם אתה נבחר, אתה מקבל משרד. כן. לא ידעתי את זה. כן, בגלל זה אתה נבחר אצלנו, ואתה מקבל משרד גם. אז כן, שמע, אני לא יודע, יהיה מעניין לראות אותו כהיל, כי זו דמות שבאמת, גם מי שלא ראה אותו מתאבק, יודע שקולט קבאנה זה דמות מאוד חיובית שקיימת ברסלינג כבר 20 שנה, ולא יודע, מעניין באמת לאן זה הולך. בוא, אנחנו מדברים פה על קולט בום בום קבאנה, זה אתה לא יכול להגיד את השם הזה ולהתייחס לזה ברצינות. לגמרי. אגב, זה מעניין שבגיל 40 הוא פעם ראשונה זוכה בזמן טלוויזיה רציני, זאת אומרת. 20 שנה מתאבק בין 40, יפה שהוא הגיע לזה, אני מאוד מבסוט בשבילו. זה לא נכון, פאנק הזכיר את השם שלו ב-2011 בפאי פאמפ. זהו, זה הטלוויזיה של קולט קבאנה. <laughs> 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 טוב. זה, תראה, זה כן רגע שהרבה מאוד רסטינג uh, פנס uh, זוכרים. והוא לקח בו חלק. נכון, והיום כמובן, ברוך השם, הם עדיין חדרים טובים. אנשים, יש, יש הרבה אנשים, יש -E, הרבה אנשים ב-WWE, הרבה אנשים ב-WWE, אפילו ב איבנט שם, שלא זכו לתהילה כזאת. כן, בסדר. בוא נמשיך uh, לקודי, שבאופן open Challenge על אליפות ה-TNT, בניצח את מרק כהן, שהוא אחד מהחבר'ה בפריבט פארטי, אני חייב להגיד, לא היה לי מושג מי זה מרק כהן, עד שאמרו שהוא מה-Private Party, למרות שאני אוהב אותם. קצת אכזב אותי, ההופעה שלו בקרב הזה, זה היה קצת פרווה, אבל בכל מקרה. מה ירבו קרבות פרווה כאלה? תשמע, זה בסדר, זה לא היה מטורף, כן? שזה יהיה הרף שלנו לפרווה, בחיי. נהנית מאוד? כאילו עד כדי כך. לא, לא מאוד, לא מאוד, אבל אם זה מה שאתה מחשיב, פרווה? תשמע, אני ראיתי את מרק, אני מבסוט. אני ראיתי את מרק כהן מתאבק, וביחס ליכולות שלו, זה היה מאוד פרווה, הוא יכול לעשות הרבה יותר פרווה. אה, חשבתי שאתה מת... הוא עצמו, מתכוון. הוא עצמו, הוא עצמו הציב לי רעף. בסדר כן. גמור, אין בעיה. זה בסך הכל קרב uh, על האליפות ה uh, tnt האליפות, uh, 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 סליחה, הקרב השני על האליפות, בסך הכל, קודי לא הולך להפסיד בזמן הקרוב את האליפות, הכל בסדר. לא, ברור, לא, ברור. לא. Uh, אז הוא, אתה יודע, בא בידיעה כזאת מה, מהבית כבר, ולא לא התאמץ יותר מדי. חבל. אין, אין, אין טעם. האויב הבא של קודי הרבה יותר קשוח, ג'ייק הייגר. האויב. אויב. Uh, שהוא אתגר את uh, קודי לקרב בשבוע הבא, מה שמוביל אותנו להימורים על הלילה הראשון של פייטר פסט. מה זאת אומרת הלילה הראשון? <coughs> <coughs> אתה בטח שואל שאולי, שואל כי לא ראית אותם מפומפמים את זה כבר שבועיים. ما, מה, זאת אומרת? מה זאת אומרת הלילה הראשון? יפה מאוד, זה מחולק לשני לילות, הלילה הראשון. עוד פעם, היא מה יפה מאוד? ביום רביעי. <laughs> ביום רביעי. Uh, בעצם. בלילה בין רביעי לחמישי והלילה השני בלילה של השבוע הבא הבא בין רביעי לחמישי. זאת אומרת שבועיים ברצף מיני פיפי וי שנקרא פייטר פסט. זה פייפל ויו טו ויקס אין המייקינג. בדיוק. אז בינתיים חזרו שלושה קרבות. אז אנחנו עכשיו נאמר על שלושתם ובזה אנחנו נסכם. ג'ייק הייגר נגד קודי על אליפות ה tnt בוא נעשה את זה ככה, שלוש ארבעה וקודי רודס. למה רודס הוא לא רודס הוא קודי הוא קודי נכון קודי. אוקיי אז אתה מסכים מן הסתם. כן אני איתך אני לא עושה פרובוקציה. קרב על אליפות הזוגות best friends נגד קני אומגה ואדם פייג'. קני אומגה ואדם פייג'. כן גם אני איתך פה אני אפילו לא עושה פרובוקציה. מה קרה איפה הפרובוקציות? לא אני אתה יודע יש גבול. יש גבול. יפה מאוד. פה, פה אפשר, פה יש מקום לפרובוקציה. קרב על אליפות ה-AW, בריין קייג' נגד ג'ון מוקסלי. מעניין. האמת, אני לא... לא רואה את ג'ון מוקסלי מפסיד את האליפות. גם אני לא. אבל... אז, <laughs> אז מה אתה רוצה? אבל יש מקום לפרובוקציה. <laughs> אני יכול להגיד לך, בריין קייג' לוקח, تעשה, אבל זה לא יהיה <laughs> תלוש. תעשה, תעשה. לא, אני לא אגיד אין לא. את זה. ש... ש... שקייג' ייקח בקרב השני שלו בסך הכל ב... ב-AW את האליפות הראשית, תרשה לי לפקפק, כן? כל הכבוד לו. גם לא מוקסלי עשה את זה, גם לא קרזיט ג'ריקו. קרזיט ג'ריקו, כן. הוא לא. לא משנה, בוא נמשיך. בוא נמשיך. מה, הקרב השני שלו הוא זכה באליפות? לא יודע אם השני, אבל מהראשונים. זה לא השני. אז כן, בוא, זה בגדול, כל השבוע שהיה, מהפרקים היותר ארוכים שלנו בניו ארה של הפודקאסט, שהבנו שלא מדברים על הכל. כן שמע זה היה אחלה שבוע ואנחנו בדרך לעוד שבוע ממש עמוס אירועים ומעניין אני מקווה באמת שהוא יהיה ככה אנחנו חושבים במערכת התוכנית על פיילוט שבו אנחנו נדבר בעצם נוציא כמה פרקים בשבוע לא פרק אחד מסכם הכל פרק אחרי כל תוכנית זאת אומרת רו ונסדיי נייט וורס סמקדאון וכשיש פי פי ווי זה פי אנחנו עוד במקינג של זה אנחנו לא בטוחים אם נרוץ על זה במידה וכן. תתעדכנו בפייסבוק שלנו כמו שמומלץ. אם כבר פייסבוק, ממליץ מאוד לעקוב אחרינו בפייסבוק. אם נהגתם להאזין לנו דרך קבוצה מסוימת בפייסבוק, שלא נזכיר את שמה, הם לא מוכנים לתרום יותר ולעזור ליוצרי תוכן ישראלים לקדם את הענף. אז לכן, אם הקפתם אחרינו שם וראיתם ששק מפרסם שם, שוב, ממליץ מאוד לעקוב אחרינו בפייסבוק, בספוטיפיי, ביוטיוב, באפל, איפה שלא מאזינים, ולהתעדכן. הפרקים עולים כל יום, כל שבוע. ביום ראשון במתכונת הנוכחית ואם לא אז פשוט יום אחרי התוכנית השבועית. זהו. שאולי, משהו שאתה רוצה להוסיף? The end is here. רגע, רגע, חכה עם זה. Um, תודה רבה לפרופנד.קום. על ה... The end is here. מוזיקה. <laughs> um, תודה רבה לשאולי גרצנשטיין. The end is here. אני הייתי ספיר אברהמי. The end is. ושאולי דואג לנו לתביעה על זכויות יוצרים. ניפגש בפרק הבא. Fall and pray. <laughs> Fall and pray.